מרשים, יפה ונגיש. הכירו את אשד המפלים של נחל פרוד. אשד מפלים זה בהחלט נוף קצת נדיר לארץ ישראל. אז נחל פרוד הוא מנקז את המורדות הדרומיים של נחל של הר מירון. יש פה סדרה מאוד יפה של מפלים, מסלול מאוד קל ונוח, מתאים גם לילדים גם למבוגרים, אין צורך ללכת בתוך המים. חשוב להדגיש שהנחל הוא עונתי, אם תבואו לפה בקיץ לא תמצאו כאן מים, אבל בחורף, אנחנו נמצאים עכשיו שבועיים אחרי ירידת גשמים, ועדיין הנחל זורם במלוא יופיו. המסלול עובר תחת עצי חרובים, עצי זיתים עתיקים, ממש אירופה, כפי שהזכרנו. סמוך לחנייה יש גם פינת חמד, אפשר לשבת פה, יש פה מתקן מנגל שאפשר לעשות על האש. ממש מושלם, ממש לצד החנייה הנחל זורם. אם הגעתם בחורף תמצאו את הגדילן. עץ פטל, תוכלו להחנות את הרכב וממש מטרים ספורים מהרכב לרדת ישר למים. אז איך מגיעים אתם שואלים? שאלה מצוינת. זהו כביש 866 היורד מצפת לכיוון קרמיאל. אם הגעתם לפני פסח הביטו פה ממול, תוכלו לראות את כליל החורש הפורח במלוא תפארתו. אז מתחת למושב שפר, מתחת למושב אמירים, שימו לב, יש עיכול חד ימינה, ואתם פונים ימינה ישר אל החנייה הכל כך מסודרת. חזרתם